אנחנו כאן היום לכבוד הלקוח ה-20,000 של הפרייבט NGN. הנה ככה בלהט הזה פועל אחיעד פרידריך, הנחשב היום לאחד המפיקים המובילים בישראל. מוטי, שים לב, אני רוצה להכניס את המופע אש בעוד כמה דקות. צוות החדשות ליווה מקרוב ותיעד כך מגוון אירועים אותם הפיקו אחיעד ואנשיו. כולם צעירים חדורי מוטיבציה להפוך כל אירוע לבלתי נשכח. נדבר עם ניצים שיכין לו חנייה. הנה רשימה חלקית של לקוחות מהגדולים במשק הישראלי שעובדים בקביעות עם חברת ההפקות אחיעד. מבזק בינלאומי דרך אל על, וריפון ישראל, רשת המתנסים, רשויות מקומיות ועוד. המשותף לכולם, שביעות רצון מהאירוע שהופק. האירוע היה אירוע שכולו משקף את האווירה בחברה. נהנים, צוחקים, מחייכים, עם אנרגיה חיובית לאורך ולרוחב. גבירותיי ורבותיי, ערב טוב וברוכים הבאים. בדיקה מעלה שהנוסחה אותה פיתח אחיעד פרידריך משלבת יצירתיות ומקוריות, קונספט מנצח, אהבה גדולה למקצוע, אהבה לאנשים ומעורבות אישית קרובה של מייסד החברה אחיעד לאורך כל שלבי ההפקה. לאורך התיעוד הזה אפשר היה לזהות את היחס האישי החם הנרקם בין אחיעד ללקוחותיו. אי אפשר להישאר אדיש להקפדה על הפרטים, על כל הפרטים עד האחרון שבהם, עד שכל האירוע יסתיים ולקוח נוסף ידע שימר כאן על קלף מנצח.